מילים. מה זה הקשק? מה זה בין אמא שלך? תקת גם את. לינוי? תן לה לשיר. היא לא יודעת אבל. תקרא לאודליה. אודליה לא יודעת. אודליה, יאללה. הייתה לה הופעה חדה בטלוויזיה של שתי דקות. שהיא עם תיק על הגב. איזה כוכבת. התבלבלו בין אלבן בן רפאל עם בקיעה דרזה. שלחנו הודעות. תפתחו ערוץ 2, תראו את... כן, קיבלנו הודעות כאילו צריך לשים אס.אם.אסים. רואה, אתה מוכן לעשות בבלגן? תתחיל מההתחלה. יאללה, תן לו בראש! הנה. תרים מסך להרים אותו, להרים אותו! מזל שהוא קל! יאללה, נון! בואי, תרים אותו! רגע, רגע! על הכיסא הקטן! רגע! רגע, גם ליאו! ליאו, תעזרי לו, ליאו! רגע! מה שהיית? איפה הוא? תשים אותו על גדול.